ערב טוב. כוחות צה"ל ממשיכים להילחם ולהעמיק את ההישגים בעזה. בימים האחרונים כוחותינו מנהלים קרבות פנים אל פנים מול מחבלי גדוד זייתון, אחד הגדודים המרכזיים של חמאס ברצועה. כוחותינו עם ידם על העליונה בכל הקרבות האלו. כוחותינו איתרו והשמידו נכסים רבים של הגדוד, בהם מעבדות לייצור רקטות, אמצעי לחימה, חומרי טרור וחומרי מודיעין, מפקדות טרור, מפקדות אמל"ח רב וחומרי מודיעין. רובם ממוקמים בתוך ובסמוך לבתי ספר, מסגדים או מוסדות הומניטריים. זו שיטת הפעולה של חמאס, המשתמש באוכלוסייה כמגן אנושי. בנוסף, הלוחמים מחטיבה 188 איתרו מעבדה לייצור אמצעי לחימה וכלי טיס בלתי מאוישים בתוך מסגד. אני רוצה שתבינו, מסגד במרחב זייתון משמש מעבדה לייצור לחימה. לוחמים נכנסים למסגד, מבצעים סריקה, אחרי שבדקנו שאין מלכודים, נכנסים לתוך המסגד הזה, מוצאים פיר, ביחד עם לוחמי יהלום, מוצאים פיר, בנוסף לפיר הזה ירידה ומדרגות, ושם מגלים סדנה לייצור רקטות. מחבלים שמייצרים רקטות בתוך מסגד, משתמשים באסלאם ובסמלי האסלאם על מנת לייצר טרור. כך אנחנו פועלים, חושפים ומגלים אמל"ח רב, משמידים תשתיות טרור וחושפים לעולם את השיטה שבה חמאס מתנהל, שמשתמש במסגדים, בתי ספר, בתי חולים, על מנת להסתיר את תשתיות הטרור שלו. לפני כל כניסה של כוחות ללחימה, חיל האוויר מבצע סדרת תקיפות רחבה, שמטרתם הסרת איומים על כוחות היבשה ויצירת תנאים מיטביים לפעילות יבשתית. הכוחות ממשיכים להתקדם על פי התוכנית, זה לוקח זמן בגלל ביטחון כוחותינו, פעולה מקדימה של חיל האוויר, סריקות, גילוי אמצעי חבלה, גילוי מקומות מולכדים, זה לוקח זמן וטוב שכך וזה דורש סבלנות, וכך אנחנו נמשיך לפעול. למלחמה הזאת יש שלבים. אנחנו מקיימים מערכת מצב מתמשכת כל יום. אנחנו מתאימים את היקף משרתי המילואים שלנו במערכים העורפיים של צה"ל. מערכים שאנחנו יכולים לרדד, לצמצם, להחזיר הביתה, על מנת לצבור אנרגיה ולחזור בהמשך, על מנת לאפשר למשק להתנהל כאלה מערכים עורפיים, אנחנו עושים זאת. אנחנו מייצרים בכך את התנאים שיאפשרו ללחימה להתמשך לאורך זמן. בצפון, צה"ל תקף היום תשתיות טרור של חיזבאללה וחיסל חוליות מחבלים בשטח לבנון באמצעות מטוסי קרב, מסוק קרב וטנקים. זאת הייתה תקיפה רחבה מאוד שחיסלנו בה מחבלים של חיזבאללה שירו עלינו גם רקטות וגם חוליה שניסתה לבצע ירי נגד טנקים לשטחנו. הגבנו בצורה תקיפה מאוד לירי שבוצע לשטחנו. כמובן השיגורים של חיזבאללה פגעו בשטח ישראל, הם פגעו במוצב, וזאת כתוצאה משיגור של 3 כלי טיס שאחד מהם פגע במוצב. אין נפגעים בצפון, אין לנו נפגעים, ואנחנו הגבנו בצורה אגרסיבית מאוד לתקיפות האלו. אנחנו במוכנות גבוהה מאוד בצפון ונמשיך להגיב באופן התקפי. בעורף אנחנו ממשיכים לעדכן כל העת את הנחיות פיקוד העורף. יש להישמע להם מצילות חיים. עשינו גם התאמה, כל הזמן אנחנו עושים התאמה באזורים, גם בהיבטי למידה וגם בבתי ערים שנפתחים בהם מוקדי הלמידה השונים. תמשיכו להסתכל באתרים, להתעדכן בהנחיות, ההנחיות האלה מצילות חיים. עד כה מסרנו הודעה למשפחותיהם של 388 חללי צה"ל שנפלו בקרבות על הגנת ישראל. אנחנו מחבקים את המשפחות בשעתם הקשה ביותר. יהי זכרם ברוך. היום צוין ברחבי העולם יום הילד הבינלאומי. ברגעים אלו מוחזקים בעזה 40 ילדים וילדות. הם נחטפו ממיטותיהם בפראיות ובברוטליות על ידי מחבלי חמאס. הם מוחזקים הרחק מביתם ברחבי רצועת עזה, חלקם ללא הוריהם, ללא זכויות בסיסיות. מי שאחראי לפשע הזה זה הנהגת חמאס, ובראשה יחיא סינואר, אחראי בלעדי שיודע היכן הילדים האלה והוא הנושא באחריות לכך. מוטלת עלינו ועל העולם כולו חובה מוסרית
להחזיר את הילדים האלה ואת החטופות והחטופים כולם הביתה. משפחות החטופות והחטופים. אנחנו נעשה הכל, הכל כדי שזה יקרה.